שלום. כוזרי, מאמר א', מ' ד'. וזה פלא, אמר הכוזרי. אם יש אצלכם עניין שנים, לא. נון ג'. אמר החבר, האם אתה סבור שהלשונות קדומות? אין ראשית להם. אמרנו כבר שמי סעיף מ"ד עד סעיף ס"ח, לכאורה זה סטייה מהנושא. אפשר להבין את זה. מלך הכוזר מתעניין בכל מיני נושאים. כולנו מתעניינים בנושאים וסוטים מהנושא. אבל זה לא סיבה לכתוב את זה בספר הכוזרי. במיוחד שהשיחה הזאת לא התקיימה. זה תחבולה ספרותית. זה נכון שמלך הכוזר נפגש עם חכם אחד, אבל זה לא מה שהם דיברו. הרי זה נכתב 400 שנה אחרי הפגישה, מי יכול לזכור? אז למה רבי יהודה הלוי מכניס את הדברים האלה? מה אכפת לנו מוצא לשון? השאלה הייתה, תוכיח לי שהתורה היא אמיתית, שהדת שלכם אמיתית. תראה, לפני שאני מסביר לך שהדת אמיתית, אני צריך להסביר לך מה זה עם ישראל. כי עם ישראל זה העם של הדת הזאת, אתה לא יכול להבין את הדת אם אתה לא מבין את העם, אני אסביר לך מי זה העם. טוב, אנחנו מבינים. צריך להבין מי זה העם. אבל מה זה קשור ללשונות? ואחר כך הוא אומר, למה יש 7 ימים בשבוע? אחר כך הוא אומר, למה יש ספירה עשרונית? 11. מה זה קשור? כל הנושאים האלה. תשובה. זה קשור. זה כדי להרגיל אותנו. להרגיל מלך הכוזר שיש דברים שהם לא אנושיים. לא הכל האדם מחליט. לא הכל זה החלטה אנושית. יש תהליכים. יש תהליכים אלוקיים. יש דברים כלל אנושיים. שאנחנו לא מצליחים לאחוז אותם, להרגיל, לתפוס אותם. וזה כדי להכשיר לו את המוח להבין שעם ישראל זה עם מיוחד. כי לכאורה זה קשה להבין שעם ישראל הוא עם מיוחד. זה אנשים, אנשים, כל אנשים אותו דבר. אז אלה מאמינים בזה, אלה מאמינים בזה. לא. יש סגולה ישראלית, יש נשמה ישראלית. יש יצירה אלוקית של עם ישראל. אני לא יודע מה אתה מדבר, מה זה יצירה אלוקית, מה זה. אז אני לאט לאט, ריכוך ארטילרי, להבין שיש דברים שהם לא תהליכים אנושיים. הם תהליכים שסוחבים את הכל, ולכן הוא שבע רצון כביכול מהסטיות האלה. זה כדי לטפטף בהדרגה מושגים. גם הרמב״ם במורה נבוכים עושה ככה. לפני שהוא נכנס לגוף הנושא, יש לו פרקים מקדימים. ריכוך ארטילרי. כן. מה זה דעת השם? טוב, אז קודם אני אסביר לך מה זה חסד. זכה ומשפט, אני אסביר לך. ככה כשאני נכנס לגוף הנושא, אני לא מבזבז זמן לענות על קושיה מפה, קושיה משם. אני כל זה מנקה את השטח לפני כן. ואז אני נכנס לגוף הנושא. אז גם פה, הוא מכין לתבניות מחשבה, לעניינים אלוקיים, ואז
הוא יוכל להסביר כראוי את עצם הנושא. אמר החבר, האם אתה סבור שהלשונות קדומות אין ראשית להן? כלומר, הלשונות תמיד היו. תמיד האנגלים דיברו אנגלית. מיליונים, מיליארד, מיליארד, מיליארדים שנים. אמר הכוזרי לו. פה החבר שואל את מלך הכוזר, מדובב אותו. זו שיטה טובה מאוד. כשאתה רוצה לשכנע מישהו, צריך לדובב אותו. מה אתה חושב? מה אתה אומר? מה אתה אומר? זה, קוראים לזה, מי שהיה עוסק בזה, בחול, להבדיל, סוקרטס. היה פוגש אנשים בשוק, מה אתה אומר על זה ועל זה? אז מה? אז יש קושיה? אז מה? אז מה? אז מה? אז מה? מוציא את הכל מן הבן אדם. אמר, אני מיילדת של השכל. אמא שלי, הוא אומר, הייתה מיילדת? נשים, בהיריון, אני מיילד את השכל. אז הוא מיילד אותו. מה אתה אומר? הלשונות תמיד היו? או שהתחילו בשלב מסוים? אמר הכוזרי לא, אלא הן חדשות. מוסכם עליהן. הייתה הסכמה. האנגלים הסכימו ביניהם. טייבל. צ'אר. החליטו, הסכימו. כי אחרת אי אפשר לדבר. הרי סיכום ביניהם. מורה זה על חיבורם מן השמות והפעלים והמילות ואלה מן האותיות הלקוחות ממוצא הדיבור. ברור. בן אדם ימציאו מילים. מורה על זה הוכחה שזה הסכמה חברתית. חיבורן מן השמות והפעלים והמילות שהסכימו על מילים ועל פעלים ועל מבנה השפה ואלה מן האותיות. המילים מורכבות מאותיות ממוצאי הדיבור. יש חמישה מוצאי הדיבור: לשון, שפתיים, שיניים, גרון, ושכחתי אחד. שיניים, שפתיים, לשון, גרון, חך, חך. טוב, קיצור. אז הרכיבו שפות. ככה נראה לי. כן, אתה בטוח? ראית בודה לשון מליבו? או שמעת עליו? פעם ראית שממציאים שפה? אתה ראית או שמעת? ואיך דיברו קודם? כלומר, לא דיברו. ופתאום אמרו, טייבל. אתה ראית דבר כזה? לא, לא, לא ראיתי ולא שמעתי. ואין ספק שנתאבו בדור מן הדורות. אבל זה קרה. ולא הייתה לפני כן לשון שמוסכם עליה. מהסכמת עם זולת עם הלשון. אין עם מסכים עם עם אחר הלשון. אז איך זה קרה? אם אתה, או שאתה אומר שהלשונות תמיד היו, תמיד היו, תמיד היו. מיליארדים, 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 מיליארדים שנים. אתה חושב ככה? לא. אז אולי, אז מה, אז התאבו. אז ככה ישבו והחליטו. וכל העם החליט אחרת. טייבל. שר. שר. ובשפה אחרת, במילה אחרת. ככה אתה חושב? מסובך. אנחנו יודעים את האמת. שבהתחלה הייתה שפה אחת. ועם דור המבול, את דור הפלגה, השפה התפצלה לשפות. כל שפה, 70 לשון, זה
זה התפצלות מן העברית. אבל התחלה כולם דיברו עברית. כי כולם היו בני עבר. ואברהם אבינו הוא שמר על השפה העברית. ואחרים לקחו שפות אחרות. שהתפצלו מן העברית. בעברית ארץ, באנגלית earth. התפצל מן העברית. לשונות מתפצלות מלשונות. אז אם כן, הייתה לשון ראשונית. כי הרי אתה מודה שלא היה תמיד. כן. אלא זה נוצר. כן. איך זה נוצר? ככה הסכמה. ישבו. אקדמיה ללשון, ואמרו, וכל העם הייתה לו אקדמיה ללשון אחרת. אז מה התשובה? הוא לא אומר לו מה התשובה. הרי הוא מדובב אותו. אולי הוא עוד לא פתוח לשמוע את התשובה שהכל יצא מלשון הקודש שהתפצלה ל-70 לשון. אבל הוא מכשיר אותו להכרה הזאת. אמר החבר, יש לי עוד שאלה. השמעת על אומה החולקת בשבוע ידוע? ששבוע זה לא 7 ימים? 6, 8, 9? אתה שמעת הפעם על דבר כזה? שהתחלתו מיום ראשון והשלמתו בשבת? האם ייתכן שהושבו בזה אנשי סינים, אנשי האיים המערבים, מבלי התחלה ואספה והקדמה? עשו אספה משותפת והסכימו ואמרו, אוקיי, שבוע יהיה 7 ימים. אתה שמעת שהייתה אספה כזאת מכוננת? לא שמעת. אמר הכוזרי, לא. זה לא ממוזר, נכון? 7 ימים. הסינים ואי המערב. אז לא ידעו שקיימת אמריקה. סין זה הכי רחוק לפה, אי המערב הכי רחוק לפה. לא שמעתי. לא ייתכן, אלא זה בהסכמה מן הכל. צריך לעשות אספה בינלאומית, וזה רחוק. או שיהיו אנשים כולם בני אדם, או בני נוח, או אחר זולתם, וישבו מקובל אצלם מאביהם. פה הוא כבר נלחץ להודות שיש התחלה אחת למין האנושי. אחר כך התפצל. אבל כולם מאותו מקור. איך אומרים? מתחמם, מתחמם. יש התחלה אחת. וההתחלה הזאת, נגיד, זה מהשם. אז אתה רואה שהשם הוא עושה התחלות. אז אולי גם עם ישראל, השם, החליט שיהיה עם כזה. טוב, אבל זה עוד לא אומר. אמר החבר, זה רציתי. רציתי לשמוע ממך. 1-0. וכן גם עניין העשרה. מסכימים בני אדם עליו במזרח ובמערב. הספירה היסרונית. איזה טבע, איזה סיבה מביא לעמוד בעשרה? כי עשרה זה יוצא מדויק. זה יוצא מדויק. גם 9 יוצא מדויק. גם 8. אולי 12 זה יותר טוב. כי 10 מתחלק רק ל-2 ול-5. ו-12 מתחלק ל-4, 3, 2, 6. מספר יותר נוח. כן, אבל זה קצת גדול, 12. יש הבדל ל-12, 10. באנגליה יש גם. שילינג. 12 פנס,
one penny, 12 pence. אבל זה לא... זה נדיר. אבל הם גם סופרים עד 10 ולא עד 12. נכון? מוזר. איזה טבע מביא לעמוד בעשרה? אם לא מפני שהוא מקובל ממי שהתחיל בו. כנראה בהתחלה יש התחלה אחת, ומההתחלה אחת כולם יונקים. אתה מבין, יש התחלה. יש יסוד לכל אחד. למוצא לשונות, לחלוקה השבועית, לספירה העשרונית. הכל מתחיל ממקור אחד. נכון, נכון. עכשיו, אמר הכוזרי, הוא מתקיף מכיוון אחר. איך אין זה מפריע לאמונתך זו, מה שמסופר על אנשי הודו, כי יש אצלם שרידים ובניינים, שברור להם כי הם בני אלף אלפים מן השנים. מיליונים של שנים. ככה הם טוענים. שיש בניינים בני מיליונים של שנים. ואתה אמרת לי, בפסקה מם ד' שאתה בשנת לא יודע כמה. ימינו תבשין הימתת. אבל הם טוענים מיליונים, וגם אמרנו. כן, החשבון שלנו מדויק, מדויק. אבל אתה רואה, יש אחרים אומרים אחרת. חקר השוואתי של הדתות. אז איך אני יודע אם אתה צודק? או אם הם צודקים? הוא תוקף. אמר החבר, היה זה מפריע לאמונתי אילו נמצאה דעה מדויקת. זאת אומרת, כל ההודים אותו דבר. או ספר דברי הימים שמסכים אבל המון עם בלי מחסור. או שיש ספר הודי שכולם מודים על אותו תאריך. זאת הייתה אז שאלה טובה. ורואים עשה זה. זה בלגן, זה הפקרות. אלא הם אומה מוזנחת. הם לא רציניים. זה הכל שם. טוב עבור. בליל של אמונות בכל הכיוונים. אין אצלם דבר ברור. והם מכעיסים את אנשי הדתות בחורון אלה הדברים. הם מרגיזים את המוסלמים, הם מרגיזים את הנוצרים, מהבליל שיש שם, מלא אלים, מלא אמונות תפלות, מלא שטויות. גם באסלאם והנצרות יש מלא, אבל הם יוצאים בזול לעומתם. אין אצלם דבר ברור, הם מכעיסים אנשי הדתות בחוגו אורון אלא כמו שהם מכעיסים אותם בצלמיהם ובתליסמאותיהם ותחבולותיהם ואומרים שהם מועילים להם. יש להם צלמים, פסלים, אומרים שזה מועיל למוסלמים. אין פסלים. לנוצרים יש פסלים. אבל נוצרים לא מתכוונים לומר שהם עובדים לפסלים. הם עובדים לאל, דרך הפסל. גם זה עבודה זרה. אבל הם לא עובדים לפסל. הם לא חושבים שהצלב הזה יעשה משהו. זה סמל. אבל הם, הבעיה שהם עובדים לישו, שהוא בן אדם. לישו באמת עובדים, והוא בן אדם, זה הבעיה. אצל הפרוטסטנטים אין בכלל פסלים ותמונות. אצל הקתולים יש.
אבל הם יודעים שזה לא הצלב הזה או התמונה הזאת תעשה משהו. אבל שם, אצל ההודים, במזרח הרחוק, יש להם צלצלים וטליסמאות, זה קמאות, וכל מיני דברים שדרכם אפשר להשיג דברים. קושי, אבל גם לנו יש קמאות. זה לא פשוט, הדבר הזה. בקמאות כתוב שם השם. כתוב לא יודע מה כתוב. אז אדם, יש לו קמאה. זה עוזר לו לחשוב על ריבונו של עולם. וזה מה שפועל. אבל לחשוב שהקמאה לבדו עושה משהו. יש קמאות שזה סתם. לא נכתבו על ידי גדולי עולם, אלא בחנות. רמת יום הכיפורים חילקו קמאות קטנים, נייר קטן, מלבנים, מודפס. זרקו על הרצפה. אז אסור. דברי קדושה, הרמתי, שמתי בכיס. שמתי בבית. יום אחד בא אישה בוכה, מה יש? קנינו מדיח, כן, ובעלי לא מרשה להשתמש. למה? הוא אומר, יש עליו עין הרע. ומי שוטף כלים בינתיים? היא אומרת, אני, יש לי פצעים על הידיים. לקחתי קמאה, אמרתי לה, תשימי בניילון, תדביקי על המדיח. היא לקחה בניילון. הדביקה המדיח, הפעילה את המדיח, והוא פעל. לא היה עליו עין הרע. נו, מה נעשה? מה נעשה? צורי רחם, האומללים. אז יש הרבה גדולים שאומרים שבימינו אף אחד לא יודע לכתוב קמאים. יש אומרים שיש קמאים שהם שום דבר, בכל אופן. אבל הכל בנים. זה לא דבר יסודי ביהדות, הקמאים. אופן פשוט זה כדי לזכור את ריבונו של עולם. אנחנו לא צריכים. מזוזה, תפילין, ציצית. טוב, תפילין לא הולכים כל היום. מזוזה, כן, כל הזמן, עוברים, יש מזוזה. יש מה, ישראל, אפשר, כל יום, בציצית, רואים את הציצית. ספרדים יש ששמים ציציות תחת הבגדים. כשהם הולכים לעשות עבירה, אז רואים את הציצית. אז זה בסדר. כל היום לא עושים עבירות? לא. ולעשות עבירה מתפשטים, אז רואים את הציצית. אז זה בסדר. זו, מתעטפים בבוקר, זוכרים כל היום. אז צריך כל רגע. זה מחלוקת אצל הספרדים. אשכנזים, ציציות בחוץ, ספרדים יש פוסקים בפנים, יש פוסקים בחוץ. מי שלא יודע מה לעשות, בחוץ. אבל מי שיש לו מסורת וזה, רבותיו בפנים, בפנים. אז אנחנו זוכים על ידי המזוזה, על ידי הציציות, לא צריך לעשות משהו. אבל זה לא שהמזוזה היא קמאה, היא טריק. וסחרתם. זה לא שהציצית הוא קמאה. מוסחרתם, גם התפילין, מוסחרתם. אבל להם יש את הליסמאות, ותחבולותיהם, כל מיני טריקים ושונים, ואומרים שהם מועילים להם. כמובן זה לא מועיל. אבל כל זה להסביר לך שזה אומה מוזנחת, פרימיטיבית, מנטליות מאגית,
מאמינים בהבלים האלה. חיברו ולועגים למי שאומר שיש אצלו ספר מאת אלוהים, כמו תנ"ך או זה. לא, אין ספרים מאת אלוהים. אז מה זה כל הספרים שלהם? מהנשמה. אז זה לא מאלוהים. הנשמה היא אלוהים. הנשמה היא אלוהים. אז אין אלוהים? כן, הנשמה. שלי או שלך? של כולם. האלוהים זה לא מישהו. זה ענן שחודר בכל הנשמות. זה האמונה של המזרח הרחוק. מה שקוראים בעברית האלוהים שבי. זה מה שהם מאמינים. אבל גם אנחנו מאמינים שהשם מחיה כל דבר. בוודאי. את המים, את הכוס, את השולחן. יש שם חיות אלוקית. אבל הכוס הוא לא אלוהים. המים זה לא אלוהים. הנה, שותה אלוהים. טעים אלוהים. לא. אלא יש חיות אלוקית שזורמת בתוך הכוס. יש חיות אלוקית שזורמת בתוך האדם, בתוך הנשמה. אבל לא שזה האלוהים. הנשמה שלך היא לא אלוהים ואתה לא אלוהים. אלא יש משהו שזורם. ויפח באפיו נשמת חיים. אני מנפח בלון. אני לא בתוך הבלון. אלא אני מנפח משהו מתוכי. בתוך הבלון. אז בריבונו שלם ניפח רוח חיים מתוכו לתוך האדם. אבל לא ניפח את עצמו. אלא אם כן אדם כל כך חזק מנפח את הבלון, שהוא נפלא בתוך הבלון, ואוי, הצילו את ציוטי מנה. זה בשביל קומיקס. כן, מי רצה לשאול? מה שחיים כל כך הרבה אנשים לתרבות הזאת? למה? פרימיטיביים. הם פרימיטיביים. אז זה מה יש להם? תפיסות פרימיטיביות. אנשים הם מתרחקים מזה. מה? אז אנשים הם מתרחקים מזה. הם מה? אנשים, אז אם הם פרימיטיביים, אז אנשים הם מתרחקים מזה, לא? היו מתרחקים. איזה? הלא פרימיטיביים. אבל הם כולם פרימיטיביים. אנשים מישראל, למשל. אנשים מישראל לא עוסקים בעבודה זרה הודית. שומעים לשם. מה? הרבה אנשים מסתובבים לשם. הרבה. מה זה הרבה? הרבה. היה הוטנטוטי, לא יודע לספור. 1, 2, 3, הרבה. יש בארץ 7 מיליון יהודים. הרבה. 4 מיליון הולכים לשם? לא. מיליון? לא. 100,000? לא. 10,000? אולי. אז כמה זה יוצא? 1 מתוך 1,000? זה נקרא הרבה. אבל אנחנו יודעים למה הם משתחים. הם מחפשים רוחניות. ברוכתו אדוני, אנחנו משכנים לו. ושומעים שיש שם רוחניות. יש רוחניות. אבל זו רוחניות מורעלת. אבל הם רוצים רוחניות. הם לא רוצים כסף באמריקה, להרוויח. רוחניות, חוויה. אז הם נמשכים לשם. מה נעשה? אבל זה לא הרוב. זה מיעוט קטן. נחזור לענייננו. אז הם מאמינים בשטויות. והנחה זו שהם מניחים מצויה בספרים מעטים. אז יש להם כמה ספרים שזה כתוב, שיש את הליסמאות,
שיש סלמים וכן הלאה. חיברום יחידים מבני אדם. יש בודדים שכתבו את זה. יתפתה להם חלוש הדעת. אנשים חלשים. אפשר לעבוד עליהם. תשמע, תקנה במלון, באילת, חלקת, דיור, בלה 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 בלה. מדבר, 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 בסוף משכנע אותך ואתה קונה. אבל שאתה לא צריך. נכון? הפרסומת גם מפתה אותך. אז הם מפתים את האנשים. כי קצת ספרי הצטגנינים, אסטרולוגיה, יש אנשים מאמינים באסטרולוגיה. חלושי דעת. היה אפילו נשיא ארצות הברית שהייתה לו אסטרולוגית, היה מתייעץ איתה. אתה מטורף לגמרי. גורל של מדינה אתה שם בידי אחת נוחלת. מאמינים באסטרולוגיה. שלום הרב, כן. אני מכיר הבחור, כן. הוא ממזל דלי, ואני ממזל דג. אז כדאי, כן, ודאי, אפשר לשים את הדג בדלי. איזה שטויות. אבל יש חלושי דעת מאמינים בזה. זה שטויות, כל הדברים האלה. הורוסקופים והצטגנינות וכו'. היה אחד. פסיכולוג צרפתי, הוא עשה ניסוי. לא, כי אומרים, אבל זה יוצא נכון. עשה ניסוי. אני אסטרולוג, פרסם בעיתון. מי שרוצה, אני שולח לו חינם. בתנאי שאחר כך, רק ידווח לי אם יצא נכון או לא. טוב, באו כמה מאות אנשים, קיבל תגובה מרובם. רובם אמרו, זה נכון. וגם ממשפחה שלהם אמרה, די נכון. ואז הוא גילה להם שהוא שלח לכולם אותה אסטרולוג, אותו הורוסקופ. שזה הורוסקופ שזה רוצה סדרתי צרפתי. אז איך יכול להיות שכולם... כי יש, זה נקרא אמיתות כלליות. שזה בשביל כולם. אתה סך הכל אדם סבלן, אבל לפעמים אתה מתעצבן. ואתה מתוסכל, שאתה לא ממצה את הפוטנציאל שלך. ואתה, יש מתח בינך ובין המשפחה. לא תמיד, אבל יש. וזה מעיב. בלה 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 בלה. באוניברסיטה, מחלקי פסיכולוגיה, ביקשו מכל סטודנט לצייר עיגול. למחרת קיבל תיאור אופי, שלושה דפים. והסטודנט אמר, בכה מרוב התרגשות, סוף סוף מישהו שמבין אותי. אבל איך על ידי עיגול? עד שגילו, כולם קיבלו אותו דף. אלא זה נקרא אמיתות כלליות. וכל אחד, הוא חושב שהוא היחיד כזה. לא נכון. כולם ככה. אישה מטלפנת. תראי, בעלי, בעלי. נכון, הוא עושה לך את זה, הוא עושה לך את זה, וזה, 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 וזה. ואיך אתה יודע? כולם ככה. תקני את הספר הזה. ואז תראי, שכולם, כולם, כמעט כולם כך. זה נקרא אמיתות כלליות. אתה בא אצל, מסתכלת בכדור בלולח. אני רואה בחורה בחייך. בחורה יפה. רזה,
עיניים כחולות, עדינת נפש, חכמה, אבל פחות ממך. איך היא מכירה אותי? אידיוט, זה כולם ככה. אתה בא עם טבעת, יש מתחים בינך ובין אשתך. איך היא יודעת? כולם יש מתחים. קוראים לזה אמיתות כלליות. אז אם אין לכם פרנסה, אתם פותחים כזה דבר בין הזמנים, הרבה כסף, אבל 10% בשביל הישיבה. מה נעשה? בספר הזה איך אמרתי? אמיתות כלליות. אמונה תפלה, אמיתות כלליות. לפעמים אתה מוחצן, חביב, חברותי, אבל לפעמים אתה מופנם, עומד על המשמר מאופק. למדת מניסיון להיות גלוי מדי ולחשוף עצמך בפני אחרים. אתה אוהב מידה מסוימת של שינויים ורב גוניות, ואתה מעוצבן כשאתה מוקף מגבלות. אתה אדם שלב ורגוע שלפעמים כועס. מצב רוחך הוא בדרך כלל אופטימי, ופרקי הזמן הדיכוניים שלך הם קצרים. כלפי חוץ אתה שלב, אך במקרים רבים אתה חש חוסר ביטחון עצמי. כאשר פוגעים בך, אתה מגיב באורך רוח, אך בתוכך אתה חש ועלבון. יש לך חולשות באופי, אבל בדרך כלל אתה מסוגל לחפות עליהן. יש לך פוטנציאל שעדיין לא מומש, וזה מתסכל אותך. כאשר אתה נכשל במשימה, יש לך נטייה לביקורת עצמית, ואתה מערער ארוכות על הכישלון. יש לך יכולת לחלץ בדיפלומטיה מביקורים מביכים. אתה מרגיש צורך אז שאנשים יחבבו ויעריכו אותך. אתה אדם נורמלי למדי בגישותיך, בהתנהגויותיך עם אנשים. בדרך כלל אנשים מחבבים אותך. אין לך ביקורתי מדי כלפי הזולת וכלפי עצמך. אין לך שמרני יותר מדי וגם לא שונה יותר מדי מאחרים. אני רואה שיש בך דבר שמציק לך בזמן האחרון. אתה מאוד מתוח לקראת באות לא ידועות. כאשר אתה... איך אני מכיר אותך? עכשיו אתם מבינים למה אני יכול ללמד בישיבה, כי אני מכיר אותך. עיין אפקט פורר, הורוסקופ קריאה קרה. אז יש אחר כך קריאה קרה. זה מעניין. קריאה קרה. Cold reading. שם כולל למגוון שיטות בהם משתמשים שרלטנים מקצועיים על מנת לקרוא את נפש לקוחותיהם, לנבא את עתידם ולתמרן את התנהגותם. כל זאת בותירם את הרושם שהם עושים זאת בכוחות אל-טבעיים ודרכים היסטוריות. זה קיים אלפי שנים. עכשיו, 290, 91, 92. �290-306. הרבה הרבה טכניקות. מקור. רולנד. The full facts book of cold reading. A comprehensive guide to the most persuasive psychological manipulation technique in the world. 2008. ספר, זה לא כל הספר. ספר שלם. על הטכניקות האלה. לכן, כקריאה, משתמשים בזה, בקריאת קלפים, אסטרולוגיה, קריאה בכף היד, קריאה בקפה, נומרולוגיה, גרפולוגיה, מדיום, רוח הקודש וקבלה מזויפת,
כדור בדולח, קריאת הילות וכן הלאה. אז יש טכניקות כדי לנחש. זה מאוד מעניין. אז זה ציטוט של 17 עמודים מספר אנגלי שהוא אנציקלופדיה לקריאה קרה. מה זה קריאה קרה? יש קריאה חמה, קריאה קרה. קריאה חמה, אני מדובב את הבן אדם, אז אני יודע עוד יותר. קריאה קרה זה בלי לדובב. עומד מולי, מסתכל, ואז אני יודע המון המון דברים. אז אם אתם רוצים, אתם רואים פה, קריאה בקפה, קריאה קרה, קריאה... אין ערך פה קריאה חמה. לא נורא. כן. רק שנקרא היום בחוכמת האותיות, או לא יודע, שמעתי סיפורים שאפשר להסתכל לך על המצח ולדעת אם אתה חוטא או... חוכמת הפרצוף. כן. מסתכל במצח, יודע מי אתה. יש אדם שהוא פסיכולוג, זה משהו אחר. הוא רואה בן אדם, מבין מה קורה בו, זה משהו אחר. יש גם בן אדם שיש לו, אנחנו אומרים, קשר עם הזולת, רואה אותו, מבין מה קורה לו. זה לא דבר מיסטי, זה דבר אנושי. האימא רואה את הילד, אפילו בעלי חיים שלא יודעים לדבר. פעם אמרה לי הבת שלי, רואה צון, אתה רואה את הטלה הזה שרץ פה, רץ שם, רץ שם, רץ פה? הכלב מחזיר אותו, הוא בורח, הוא היפראקטיבי. אתה יודע למה? כשהוא נולד, אמא שלו הייתה חולה, אז היא לא טיפלה בו, אז יש לו חסר רגשי. עקב זה הוא היפראקטיבי. הרועים יודעים דברים, כי בעל חיים לא יודע לדבר. אז יש גם ילד, למה הוא היפראקטיבי? כי יש לו חסר רגשי. אז רואה צאן, רואה את זה. לכן אברהם אבינו היה רועה צאן, יצחק רועה צאן, יעקב רועה צאן, יוסף רועה צאן, דוד רועה צאן. זוכרים כל הסיפורים. משה רבנו, אחד שנעלם, בא, חיפש אותו, ביקש סליחה וזה. הצאן לא מדבר, אבל צריך לנחש מה יש לו. זה לא כוחות מיסטיים, זה התרגלות לקרוא אנשים. יש חוכמת הפרצוף, אבל זה מוזכר ברמב"ן על התורה, צלם אלוקים עשה את האדם בשם רב הגאון, לא זוכר, אבל זה אין לנו. זה מקובלים, מה שנקרא. אין לנו חוכמת הפרצוף. אבל יש אדם, הוא רואה פרצוף של בן אדם, יודע. נבין מה קורה בו, חוץ מאדם שיש לו פוקר פייס. יודעים מה זה פוקר פייס? פנים חסומות, חתומות. כי כשמשחקים פוקר, מרמים. אני משחק כאילו יש לי קלפים לא טובים, יש לי קלפים טובים. או כאילו יש לי קלפים טובים, יש לי קלפים לא טובים, כדי לטות את השני. אסור שינחש מה שיש לי. אז יש לי פנים חתומות, אני משחק. אז אין לי קלפים טובים, ואני משחק משחק כאילו יש לי טובים. אז הוא מפחד, אז הוא לא אוכל אותי. או להפך, יש לי קלפים טובים, משחק כאילו אני מפחד, קלפים לא טובים, אז אני נכנס, אני אוכל אותו. הבנתם?
אז בשביל זה צריך שלא ינחש על הפנים שפוקר פייס. מסקנה, אל תשחקו פוקר, חבל על הזמן, חבל על הכסף, חבל ביטול תורה. יש אדם יש לו מסכת ברזל, פוקר פייס, אי אפשר לנחש מה הוא חש. יש אנשים, אפשר לראות אם הוא עצוב, אם הוא שמח, אם הוא עוצבן, אם זה, אבל זה לא מיסטי, זה אנושיות, זה קשר. טוב, זה רואה, לא רואה צון, לא רואה בני אדם וכן הלאה. כן, מי רצה לשאול? יש גם איזה תופעה שנקרא ש... רואים את תחתיו של האדם? רואים את? רואים את תחתיו של האדם? תחתיו. איך שהוא כותב? אה, את הכתיבה. על פי זה מזהים איזה... גרפולוגיה. גרפולוגיה. זה לא הוכח. לא הוכח שזה שווה משהו. עשו ניסויים. לוקחים 10 גרפולוגים. אומרים לו, הנה, זה הכתב של 10 אנשים. אחד מהם הוא מהנדס, אחד מהם הוא אבא, אחד מהם זה ילדה, אחד מהם זה, זה, זה. תגידו לי מי, מה של מי, מי של מה. כולם אומרים דבר אחד, אחר כולם טועים. זה לא אומר כלום. אף על פי שיש מקומות, להתקבל לעבודה, צריך גרפולוגי, זה לא הוכח. הוא רשלן, אלא מה, הרבה פעמים הגרפולוג הוא משוחח עם הבן אדם, אז הוא מתרשם, על פי זה הוא מתאר, אבל מהכתב קשה מאוד לדעת. עיין בספר הזה, גרפולוגיה, זה לא הוכח מדעית. זה לא קל לדעת אופיו של אדם. אבל בשביל זה החלטה חשובה. אדם רוצה להתקבל לעבודה. בחברה, חשובה. בתפקיד, חשוב. רוצים לדעת אם הוא מתאים או לא. איך אפשר לדעת? פוגשים אותו. אז נעזרים, יש ענף בפסיכולוגיה. בשביל זה. הבת שלי, יש לי בת פסיכולוגית, בין השאר שולחים אליה אנשים, מדברת איתו, מראיינת אותו וזה, ועל פי זה נותנת חוות דעת, היא אומרת לי, זה אחריות עצומה, אולי אני טועה, אולי, מה אני אעשה? נכון, זה אחריות, אבל בלי שיש לה ניסיון, היא לא סתם ממציאה, אבל הכתב זה לא אומר, יש לה עוד שאלה. רואים פעם, על פי האסטרולוגיה, שיצא גם אברהם אבינו וגם משה, כאילו במדרשים, שמצאת בן אדם מאוד גדול מתוך האסטרולוגיה. נכון, אז אברהם אבינו אמר לקדוש ברוך הוא, אני רואה בהורוסקופ שלי שאין לי בן. אמר לו הקדוש ברוך הוא, ויוצא אותו החוצה, צא מהצטגנינות שלך, יש לך בן. ובסוף היה לו בן, ואני אפילו נולדתי. כלומר, השם אמר לו, צא מהצטגנינות, זה שטויות של הגויים. אז למה הוא קיבל? כי חשבו שזה מדע. הכוכבים משפיעים, השמש משפיע, כן. הירח משפיע, כן. אז למה שכוכב אחר לא ישפיע? עכשיו אנחנו יודעים, כי הוא רחוק. הוא לא יכול להשפיע. ההשפעה של כוכב, הכבידה, הכל, זה מתקטן לפי מכפלת המסה, מכפלת המרחק. אז איך השמש משפיע? כי הוא ענק. איך הירח משפיע? כי הוא קרוב. אבל כל שאר הכוכבים הם לא משפיעים, הם רחוקים מדי. אז לא ידעו את זה, איך יכלו לדעת? ידעו חוקי ניוטון, לא ידעו. אז חשבו שזה מדעי, כמו שהשמש משפיע, הירח משפיע, אז זה מה שכוכב מאדים לא ישפיע, וכוכב לא יודע מה, ונוס לא ישפיע.
השם אומר לו, איזה שטויות, נו. זה לא משפיע כלום. צא מהצטגנינות שלך. ויוצא אותו החוצה. השם הוציא אותו מזה. היה אסטרולוג מפורסם, נוסטרדמוס. כנראה היה ממוצא יהודי. התנצרו, לא יודע. המלך אמר לו, אומרים שאתה יודע לנבא עתידות? בוודאי. תנבא מתי תמות. והמלך הוציא את חרפו. נכון, לא נעים, אה? הוא אמר, רבע שעה לפני המלך. יחזיר את החרב הזה. מה שבטוח, בטוח. לא רצה לקחת סיכון. ככה מספרים. כשהמהר"ל, לפי מה שאני זוכר, המהר"ל מזכיר לפעמים גלגלים. זה משהו אחר. זה אסטרונומיה ישנה. אסטרונומיה ישנה, הכוכבים, למה הם לא נופלים? הרי הכל נופל, תראו. לוק. אז למה הירח לא נופל? למה השמש לא נופלת? אז אמרה אסטרונומיה ישנה, יש גלגלים. מה זה גלגל? ספירה שקופה. מסביב לכדור הארץ יש ספירות שקופות, ספירות שקופות, ספירות שקופות, והכוכבים הם נעים על פני הספירה השקופה. לכן הם לא נופלים. אבל אני לא רואה ספירה. היא שקופה. זה הגלגלים. ספירות שקופות. אז יש ספירה של השמש, של הירח, ואחר כך ספירה גדולה עם כל הכוכבים. יש מחלוקות, אם יש 9 ספירות, 40 ספירות, 80 ספירות, כל מיני ויכוחים. עד שבא הפיזיקה, האסטרונומיה של קופרניקוס, גלילאו, קפלר, ואמרה, הם לא מסתובבים מסביב כדור הארץ. זה כדור הארץ שמסתובב מסביב לשמש. ואז כל האסטרונומיה הישנה נפלה, כל הספירות נפלו, כל הגלגלים נפלו, לא היו ולא נבראו, ולא קיימים וכו' וכו'. אז בכנסייה אמרו לגלילאו, איך אתה אומר דברים כאלה? אתה חייב ניתה, תחזור בך. טוב, אני חוזר בי. פיקוח נפש דוחה כדור הארץ. חזר בו. קופרניקוס לא חזר בו, כי הספר שלו יצא לאור ביום שהוא מת. כשהיה על ארז דווי הביאו את הספר, הוא מת, אז אי אפשר לעשות לו כלום. וקפלר לא היה קתולי, היה פרוטסטנטי. וצל הפרוטסטנטי אין אפיפיור, אפשר לחשוב מה שרוצים. אז לא הרגו אותו. אחר כך באו, ניוטון, הוכיח כל זה. זה אסטרונומיה ישנה. יום אחד בא חבר שלי, ברסלב. זוכר, הוא בא בפרוסדור פה. הוא אומר, מי מסתובב מסביב למי? כדור הארץ מסביב לשמש, או השמש זה כדור הארץ? אמרתי, זה מחלוקת הפוסקים. הוא אומר לי, רבי נחמן אומר שהשמש מסתובבת כדור הארץ. מזה פחדתי שיגיד, לא רציתי. אמרתי, כן, זה מחלוקת הפוסקים. הוא אומר, ומה אתה חושב? מה אני אגיד לו? נגד רבי נחמן. אמרתי לו, זה לא משנה. מה זה לא משנה, תראה. מה זה משנה? כשאני הולך מפה לפנימיה, אם כדור הארץ יציב ואני הולך לפנימיה, או אני יציב וכדור הארץ מסתובב ואני מגיע לפנימיה, נכון? אותו דבר, העיקר להגיע לפנימיה. הוא אמר, נכון, נכון. חסכתי ויכוח עם אדם נחמד מאוד. אמנם ברסלב, אבל אדם נחמד וטוב ויקר, מה זה, לפגוע בו וזה. טוב. עד כאן היום.